טוב, אז בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים. שמי לאל מימוני, תושב מחולה בצפון הביקה, מזה כ-5 שנים כמעט, בעיסוקי מדריך טיולים. אנחנו נמצאים כרגע מה שנקרא בין הביקה עצמה, השבר, לבין הרי שומרון, מה שהרבה מכנים מדבר שומרון. אני רוצה להתחיל מתצפית קצרה ואחרי זה נדבר פה על איזה כמה דברים מעניינים. אז אני מתחיל בדיוק בגב שלי, ההר הגבוה כמובן זה הסרטבה, הכיפה הגבוהה. מי שיסתכל טיפה ימינה רואה שם את האנטנות, זה המוצב שיושב על קרן סרטבה, חלק מהשלוחה. אם אנחנו ממשיכים שמאלה אנחנו רואים פה את המושב גיטית עם החממות, כמובן כביש אלון שעוד מעט נרחיב לגביו קצת. מי שמסתכל לכיוון בריכת המים, הרכס מעליה זה הרכס, רכס של איתמר בעצם, עם החווה שממש נמצאת מעל מגדל המים, ולמעלה הגבעות 77 וכולי, הולך וכל הגבעות של איתמר יורדות למטה. הכפר האקרבה שאנחנו רואים, בסדר? עכשיו בין הכפר האקרבה לרכס של איתמר, מי שמצליח לזהות, יש שם ואדי די רציני. זה למעשה תחילתו של ואדי אל אחמר. ואדי אל אחמר שיורד משם, מי שמצליח לזהות את התוואי מאחורי בריכת המים, מאחורי הגבעה שמאחורי גיטית, יש שם גבעה עם עצים, הוואדי יורד מאחוריה, ואז בעצם על הרכס של הסרטבה עושה איזה פנייה לכיוון דרום, עד לכיוון פצאל. אנחנו למעשה בחלק השני של היום, נתחבר לוואדי אל אחמר. אנקדוטה קטנה, ממש מאחורי האקרב זה קו פרשת המים, בסדר, הארצי, מי שיושב לו כל גב ההר, אז בדיוק בנקודה הזאת מים יורדים או לירדן או לכיוון ים תיכון, ובנקודה הזאת גם מתחיל נחל קנה, בסדר, מי שככה מכיר את אזור עידו מאושר, קרני שומרון וכולי, אז שם מתחיל ואדי קנה שעובר את כל שכם, כמובן עד לים תיכון. אז הפסקנו בקרב ביישוב אקרבה, מג'דל בני פדל, מזכיר לנו את השם של היישוב מגדלים כמובן שנמצא מאחוריו. אם נלך עוד שמאלה, הכפר דומה, בסדר? למיטב ידיעתי הכפר היחיד שיושב מזרחית לכביש אלון, וגם על זה נדבר עוד שנייה. אני יורד עוד שמאלה, מי שמזהה שם איזה מבנה כתום כזה, טיפה מתחתיו ושמאלה, יש שם אזור טיפה עם קרוון עם כמה אנטנות, זה הבית ספר שדה הישן שישב במעלה אפרים. היום יש שם גם כפר סטודנטים וגם איזושהי שלוחה של חצים. מה זה? מולנו, מול העיניים. יש שם את המבנה הכתום הכי גבוה במעלה אפרים, משמאל ומתחת, בסדר? המבנה הכתום לא שייך לזה, משמאל ומתחת יש את כפר הסטודנטים ואת השלוחה של חצים. המועצה מעלה אפרים, בסדר? רגע, האוגדה. מה זה? האוגדה. עוד לא. כן, בין לבין יש את האוגדה, נכון? סליחה, תודה עמית. היא עוד יושבת שם, האוגדה? כן, 162. בין לבין יושבת האוגדה. היישוב מעלה אפרים, שגם שם יש שם עוד מכינה, שלוחה של היישוב אלי, יחסית חדשה, בת כמה שנים. ואם יורדים עוד טיפה למטה, זה אזור תעשייה מעלה אפרים. שם, כיוון שאנחנו נראה את זה גם בסוף היום, ממש שם מתחיל ואדי זמור, שביל המפקדים, ארי רגב וגדי מנלה, נדבר על זה כשנהיה למטה. אז שם מתחיל ואדי זמור ושביל המפקדים. מה זה הקירות החדשים במקביל לכביש שיורדים? קירות תמת, מתחילים את מה? הרחבה של מעלה אפרים. כן, פרויקט בנייה. פי 3 ממעלה אפרים. 80 יחידות דיור. שתי מילים על כביש אלון. למעשה אתה רואה את השלוחות, את המישור הסופי שנגיע אליו. כן, אנחנו למעשה, אנחנו מתקדמים עוד, חוצים עוד גיא אחד לכיפה הבאה, ואז בעצם נכנסים לוואדי. הוואדי נמצא ממש טיפה לכיווננו לפני מעלה אפרים. בסדר? זה הוואדי שנקרא ואדי סוכן. אנחנו יורדים בו, ואז מתחברים לוואדי אל אחמר. מסיימים שם במישור הזה של פצאל. שתי מילים על כביש אלון. כביש אלון למעשה חלק מתוכנית אלון, אחרי שב
ששת הימים בעצם אנחנו כובשים פה את כל שטחי יהודה, שומרון, בקעת הירדן ועוד כמה, משחררים. משחררים. כיבוש צבאי, אפשר לדון על זה עוד הרבה. משחררים, סלש כובשים, סלש איך שתקראו לזה, אני לא בן אדם של יותר מדי סמנטיקה, אז תסלחו לי. בעצם עולה השאלה מה לעשות פה עם כל השטחים האלה, וזו שאלה לא פשוטה, כי יש פה המון המון ערבים שישבו פה ועוד פליטים שהגיעו לאזור הזה. גנדי, כך לפחות הוא טוען, הוא זה שהגיש את התוכנית ליגאל אלון, שהיה שר העבודה, והוא קרא אותו על שמה לגנדי, ככה גנדי אומר, לא היה אכפת לו כל כך שהוא קורא את זה על שמה, על שמו. התוכנית בעצם יש לה כמה עקרונות. קודם כל, העיקרון הראשון זה שרוצים לעשות, להגיע למצב של שלום. כאילו אין מצב כזה של די, נמאס לנו ממלחמות, רוצים שלום. אבל יחד עם השלום הזה, רוצים גבולות ברי הגנה. עוד שנייה נראה איך הדברים האלה מתממשים בתוכנית. עוד עיקרון זה הנושא הדמוגרפי. אנחנו, כאילו האמירה הייתה, אנחנו לא רוצים לשלוט בכמיליון וחצי ערבים שהיו פה, באזור. ולכן אנחנו רוצים לחלק את השטחים בצורה ש... כמה שפחות ערבים יהיו בשטחי מדינת ישראל, שלא יפריעו לדמוקרטיה היהודית שלנו ולחזון היהודי. ועוד נקודה אחת, שיהיה איזשהו מסע ומתן, האם הערבים האלה ישתייכו לאיזושהי פדרציה של ירדן או איזושהי אוטונומיה, אבל זה יהיה מסע ומתן כזה עתידי. ברמה הפרקטית התוכנית לא התקבלה. בשום שלב, לאורך הממשלות של המערך ואחרי זה הליכוד, התוכנית לא התקבלה. אבל אם זה שלא התקבלה, היא הייתה כן איזשהו עיקרון מנחה. גולדה עצמה אומרת, לא מעניין אותי אם תקראו לזה תוכנית אלון, לא תוכנית אלון, אנחנו פועלים על פי העיקרון הזה. איך כביש אלון מתחבר לנו לכל הרעיון הזה? הוא היה אמור להיות איזשהו קו גבול של התוכנית, אוקיי? גבול מדינת ישראל יהיה פחות או יותר איפה שאנחנו מכירים אותו היום, באזור הירדן, וכביש אלון יהיה הגבול בין החלק שיסופח מכאן ומזרחה, יסופח למדינת ישראל, בין 15 ל-25 קילומטר רצועה. זה עונה לעיקרון ההגנה, שיהיה לנו גבולות ברי הגנה, וגם האזור הזה היה מיושב בהרבה פחות ערבים. אז זה מתאים לכל העקרונות. ובעצם מכביש אלון ופחות או יותר לכיוון כביש 444 או כביש 6, פחות או יותר, טיפה לפני, תלוי איפה אנחנו נמצאים, יהיה הגבול השני של איזושהי אוטונומיה ערבית כלשהי. עוד שני דברים מעניינים בתוכנית הזאת, שכביש אלון הוא חלק מאוד מרכזי בה, זה איזושהי רצועה מאזור יריחו, איזשהו פרוסדור לכיוון ירדן, אוקיי? ועוד איזשהו פרוסדור לעזה, בסדר? עכשיו, הדברים האלה מאוד מזכירים לנו דברים שאנחנו שומעים היום בפוליטיקה, בכל מיני תוכניות כאלה ואחרות, חלקם באמת מבוססות על תוכנית אלון. לפי תוכנית אלון זה הייתה אמורה להיות, או גנדי יותר נכון, ארץ ישמעאל, ככה הוא קרא לכל האזור הזה. זאת תהיה ארץ ישמעאל וזאת תהיה המדינה היהודית. היום כביש אלון, לדעתי אחד הכבישים היותר יפים בארץ, לא הייתי ממליץ כל כך לנסוע בו בלילה. מסוכנים. אבל כן, כי הוא יכול להיות גם טיפה מסוכן, יש בו כמה עיקולים מאוד מאוד מפתיעים, אחד מהם נמצא ממש פה מתחת לגיטית. זה מה שנקרא ממש כביש הבית שלנו למרכז, עולים על כביש אלון. אגב, המספר של הכביש הזה היה אמור להיות כביש מספר 80, הוא היה אמור גם להוות איזשהו מעקף לכל יישובי גב ההר הצפופים. מי שנוסע היום על ציר 60 רואה כמה הכביש הזה עמוס. זה היה אמור להיות איזשהו קו שעוקף לנו את כל הדבר הזה מצפון לדרום. מה עוד רציתי להגיד על כביש אלון? היום הוא משמש בעיקר את היישובים שנמצאים על האזור שפתחתי ואמרתי נקרא מדבר שומרון. מי שיושב לו קצת בראש, יש כל מיני גיאולוגים, ואולי יש פה מישהו שבקי בתחום הזה, או גיאוגרפים יותר נכון, ששואלים איפה עובר הגבול בין מדבר יהודה לשומרון. כי יש המון דברים שמאוד מאוד מזכירים. מי שמכיר את צוק העתיקים ואחרי זה רמת המדבר, אז גם פה זה נמצא בצורה הרבה יותר עדינה. מי שגר פה יודע שיש לנו את האזור של כיכר הירדן, בסדר? שמזכיר לנו קצת את ים המלח כזה. ואז יש לנו איזשהו עלייה של ערים, שאומנם לא במצוק, אבל עלייה של גבעות. ואז בהרבה מקומות בבקעת הירדן יש לנו מעין עמקים
מאוד גדולים, מי שהיה בטיול של ואדי אום חרס גם מכיר את זה. עולים מארגמן לוואדי אום חרס, פתאום יש איזה פלטה ענקית כזאת, שזה גם האזורים החקלאיים של החלק העליון, בסדר? יש בחלק התחתון ויש בחלק העליון. אז זה ככה קצת מזכיר את רמת המדבר, ויש פה הרבה עקרונות שדומים למדבר בצל גשם. זה גם חלק, זה לא חלק מרצועת המדבריות העולמית, זה גם מדבר בצל גשם. אין פה הרבה משקעים בגלל שרוב המשקעים יורדים למעלה כשהעננים עולים. מצד שני, אולי נרחיב על זה באחת התחנות הבאות, יש פה המון המון מים, בניגוד להרבה מעיינות שנמצאים מזרחית. זה קשור לקו פרשת מים גיאולוגי וטופוגרפי, אבל אולי נרחיב על זה בהמשך, נקודה מאוד מאוד מעניינת. נזכרת, לאור ציר אלון שהזכרת, יש הרבה בכיוון הזה. כן, רק תחשבו על כמה נחלי איתן אתם מכירים במזרח קו פרשת המים, בסדר? אם יש לכם את אוג'ה, את פצאל, את נחל דוד, נחל ארוגות, בואו נראה כמה אנשים מכירים פה נחלים איתנים שזורמים לכיוון מערב קו פרשת המים, מערבית לציר 60. אם תמצאו יותר משלושה נחלים שזורמים לכל אורכם, חוץ מנחל סורק שזה ביוב, אני אתן לכם צלש, בסדר? ועדי קנה הוא אחד הבודדים שבהם. וזה שוב, אולי נרחיב על זה בהמשך, על עניין קו פרשת המים הגיאולוגי לעומת הטופוגרפי. זהו, עד כאן. אם יש שאלות, נשמח. אגב, מי שטיפה אחרי השין ג' של גיטית, רציתי להגיד מילה אחת על גיטית. גיטית, כחלק מאותה תוכנית אלון, עד שהליכוד עלה ב-77, אז כל היישובים כמעט הוקמו רק ברצועה הזאת שהייתה אמורה להיות מסופחת לישראל, בסדר? אז לכן אנחנו מכירים שכל יישובי הבקעה הם טיפה יותר קדומים ליישובי השומרון, שרק כשהליכוד עלה וגוש אמוני מתחזק, אז התחילו להקים שם באמת את כל היישובים. גיטית, אם אני לא טועה, הוקמה כאחזות נחל באמת ב-77? 72. לפי גוגל. אז יכול להיות שהוא זריחה, אני לא זוכר בדיוק. איפה? יש פה ליכטמן, לא? מגיטית. מה? אתם זוכרים את הנתונים? הלאה. 72, אני חושב שהחזות קמה ב-74, והאזרוח היה ב-77. אז האזרוח היה ב-77. קיצור, מי שהיה שם בכניסה, יש שם אנדרטה לזכר חמישה חבר'ה. מה שהיה פה בהתחלה זה רק כבישי אפר שחיברו לכיוון מעלה אפרים ולכיוון מכורה והלאה. מה שקרה זה שהם יצאו עם קומנדקר, חמישה חבר'ה, עלו על מוקש, ויש שם ממש... הנחל. מה זה? כן, נחלאווים. הם יצאו ביום הזיכרון להדליק נר באנדרטת המערה. וואלה. בדרך הם עלו על מוקש, חמישה נהרגו, עוד שלושה נפצעו קשה, אחד נהרג לדבר ביום הזיכרון הזה, וכבר ראשון שהגיע לגיטית אחרי... וואלה, יפה. זהו, אם יש שאלות, אז בשמחה רבה. אם כבר הזכרת את השנים האלה, אז כל האנשים שהגיעו מהמרכז, אז כל הכביש, הרי דרך אלון עולה פה לכיוון מגדלים, אז כל הקטע הזה ממגדלים לפה, בשנים האלה לא היה קיים. כל מי שהיה גר פה היה צריך להגיע דרך ירושלים לעשות את כל הסיבוב. גם על הגבעה ממול גיטית היה בסיס צבאי של הנדסה, והיינו צריכים לעשות את כל... כשכבר כן צללו את זה רק לנוחות התושבים, אז האמריקאים באו ואמרו שבעצם מגשימים מתוכנית אלון, בלי אישורים, בלי פה, בלי שם, ועשו המון המון קשיים פה על כל סלילת כביש רק בגלל הרעיון של תוכנית אלון. אכן, 73 שנה למדינת ישראל. רק דבר קטן, טכני, לא הדרכתי. אז אפשר לסגור? אם יש, אתה יכול לכבות, אתה יכול לכבות. אם יש... אני מאוהב בנושא המים, יש פה כמה חבר'ה מקיבוץ חפץ חיים שיודעים שאימא שלי הייתה בשיטפון לפני 40 שנה בנחל דרגות, אסון נחל דרגות. נהרגו שם איזה שישה חבר'ה, אז ככה, כל מה שקשור למים, אני דבוק אליו. כן. מה שקורה בגדול, דמיינו על קו פרשת המים מאזור באר שבע עד עפולה ציר מספר 60, מה שנקרא גב ההר. באופן טבעי,
חצי מהמים יורדים לאופן לתיכון וחצי לכיוון ירדן. מישהו רוצה? והציפייה היא שבאותה מידה גם המים שאנחנו מדברים כרגע על המים, הנגר העלי מה שנקרא, הציפייה היא שגם מעיינות ונחלים יהיה אותה תוצאה, מים שמחלחלים, שרוב המים ילכו בעצם לכיוון מערב. לא צריכים לחזור פה על מדבר בצל גשם וכאלה, נכון? כאילו, מים נוצרים בים תיכון, העננים מסיעים אותם, רוב המשקעים יורדים בצד המערבי של קו פרשת המים. כחלק מהרעיון הזה, בנו סכר באזור בית זית, מי שמכיר שם, בסיבוב מוצא שם של ירושלים. הרעיון של הסכר הזה היה בעצם לעצור את הנגר העלי, לגרום למים לחלחל, ושיהיה יותר מים באזור האקוויפר של אזור השפלה, מים נקיים, טובים לשאיבה וכו'. בנו את הסכר, המים נעצרו, המים חלחלו, הכל טוב ויפה, אבל בדקו וראו שאין יותר מים באקוויפר אזור השפלה. לקחו חומר רדיואקטיבי, שמו בתוך המאגר של סכר בית זית, והתחילו לחפש איפה החומר הרדיואקטיבי הזה יוצא. עשו בדיקות סקר, דגמו את המים, בדקו בכל אזור השפלה, לא מצאו את החומר הרדיואקטיבי. מעין איזוטופ כזה. אמרו, טוב, בואו נבדוק בצד השני, במזרח קו פרשת המים. בדקו, אני לא זוכר בדיוק באיזה נחל, האם זה היה בקלט או נחל דוד. ואדי קלט. לא זכרתי אם זה קלט או דוד. מצאו את האיזוטופ הזה בוואדי קלט. ואז עשו בדיקה איך קורה דבר כזה שמים מחלחלים בצד המערבי של קו פרשת המים ויוצאים בצד המזרחי של קו פרשת המים. זה לא מסתדר לפי שום היגיון. ומה שגילו זה בעצם, אין לי פה את העזר, שגם היה קשה לי פה להראות את העזר לכולם, אבל בגדול תדמיינו איזשהו קו פרשת מים שנראה בצורה הזאת, של הנגר העלי, בסדר? שמים יורדים ונשטפים בשיטפונות. אבל מה שמסתבר זה שקו פרשת המים התחתי, הגיאולוגי, אותה מסלע, שהוא בעצם מסלע רך, שעוצר את המים מלחלחל בדרך כלל חבר, חרסית ודברים כאלה, הקו פרשת מים הוא לא זה, הוא לא באותה נקודה. קו פרשת המים הגיאולוגי עובר טיפה אחרי מאגר בית זית, אוקיי? טיפה מערבית למאגר בית זית, ואז יוצא בעצם שבאזור שיש בו הכי הרבה משקעים, בסדר? בין בית זית לירושלים, לכל האורך כמובן, המים שמחלחלים שם בעצם תופסים פרסה לכיוון המזרח, אוקיי? אני קורא לזה איזשהו צדק גיאולוגי, צדק קוסמי, תקראו לזה איך שאתם רוצים, שאומנם רוב המים שיורדים כמשקעים יורדים מערבה, אבל הרבה מאוד מהמים ש... מופיעים לנו בצורה של מעיינות ונחלים שיורדים דווקא מזרחה, ואם תסתכלו, שוב, כמו שאמרתי לכם למעלה, אם יש מישהו שמכיר נחלי איתן שזורמים מזרחה, אני אתן לו כמה נקודות בונוס. אפילו נחל קנה שהוא זורם כל השנה, והרבה נקודות הוא מחלחל חזרה מתחת לפני השטח ויוצא שוב. אבל אם תסתכלו על הנחלים של מזרח, תסתכלו כמה נחלים יש לנו, מאזור ים המלח, ארוגות, פשחה, דוד, מה עוד יש שם? מה זה? בוקק, אוגלו, קלט, אוג'ה, פצאל, חמם אל מליח, מי שמכיר. קיצר, אין סוף נחלים שהם נחלי איתן שזורמים כל השנה. אז זה ככה במילה אחת על נושא המים במדבר, נושא מעניין מאוד. משהו שרציתי לדבר איתכם בהמשך, ואדי זמור, בעצם שלוש גאיות בערך לכיוון דרום, יורד ממש ככה על הכביש שיורד ממעלה אפרים לכיוון פצאל, בעיכול אחד שם, מי שיסתכל אחרי זה. נקרא גם שביל המפקדים, הוא נחנך לפני כמה שנים טובות על ידי בית ספר שדה עופרה. כל האזור הזה בעצם נקרא, השם השני שלו זה ארץ המרדפים. דיברנו מקודם על גנדי, רחבעם זאבי, שהגיש את תוכנית אלון, שאחרי זה לא נקרא על שמו. היה פה... גנדי, האנס והרוצח. אלוף פיקוד מרכז. במלחמה שנקראת מלחמת ההתשה, המבוגרים פה יודעים שמלחמת ההתשה, יודעים או לא יודעים, בכלל לא נקראה מלחמה.
מישהו יודע מתי היא הוכרזה כמלחמה? מה זה? כן, אז הנה יש פה, תמיד מביך אותי לדבר לפני אנשים שפעלו והיו באותם מקומות, אני מרגיש קטן לאדם. אבל רק בשנת 2000 מלחמת ההתשה הוקרה מלחמת ההתשה. מלחמת ההתשה, היו הרבה סיבות למה לא לקרוא למלחמה, יחסית מספר נופלים קטן, קצת פחות מ-600, יחסית מעט. המלחמה בעצם הייתה בשתי חזיתות, החזית המצרית שרבים מכירים, קו בר לב וכולי. החזית של בקעת הירדן קצת פחות מוכרת, נפלו פה כ-250 חיילים ואזרחים. בעצם מיד אחרי מלחמת ששת הימים, היה החלק הראשון של המלחמה ככה, 4 חודשים שהיה איזה הלם, איזה שוק. אף אחד לא עשה כלום, לא ידעו מה קורה מנגד מי. ובארבעה חודשים האלה התכנסה ועידת חרטום, שבעצם המסקנות של הוועידה הזאת הם שלושת הלאווים. לא להכרה במדינת ישראל, לא למסע ומתן, ולא לביטור הזכויות של הפלסטינים. אש"ף התחיל להתארגן לו בירדן, ועוד כל מיני קיני מחבלים במדינת ירדן. ונאצר שבעצם באחד הנאומים שלו אומר, אנחנו מוכנים למערכה ארוכה להתשת האויב. משם נגזרה השמה של המלחמה, מלחמת ההתשה. ובאמת לאורך משהו כמו 3 שנים, היו משהו כמו 3,000 מרדפים. מי שעשה את החישוב מהיר, זה נקראת... אתה עושה בלבול בין ההתשה של מצרים ו... לא, לא. המלחמה נקראת מלחמת ההתשה והיא כוללת את המרדפים. כן, כן. חד משמעית כן. אם... המלחמה גם נקראת פה באזור מלחמת 1,000 הימים, בסדר? 3 שנים, בערך 1,000 ימים, 3,000 מרדפים, וחישוב מהיר ממוצע של 3 מרדפים ביום. זה הסדרי גודל. מה היו המרדפים האלה בעצם? בשלב השני של המלחמה התחילו הפגזות של מדינת ירדן, אני מדבר עכשיו פה על האזור הזה, הפגזות של ירדן בעיקר באזורים המיושבים, כמו אשדות יעקב לדוגמה, שמתארים שהיא הייתה כמו סדרות של היום. ממש יום-יום היו הפגזות, והתחילו בעצם לחדור מחבלים. הרעיון של המחבלים האלה היה להם כל מיני מטרות, אבל בין היתר לפגע בלב הארץ. לחדור דרך ירדן, לעלות בנחלים, לעבור ככה את אזור השומרון, בנימין, ולעשות פיגועים במרכז הארץ. קצת אחרי שכל העסק הזה התחיל, הצבא תכנן איזה פעולת תגמול בירדן, בקרמה, פעולה של הצנחנים, סיירת צנחנים וכולי. הפעולה מצד אחד יחסית הצליחה, היו שם כמה בעיות טכניות בגלל הכוחות היו מוסקים בשתי מקומות בארץ, במקום אחד היה ערפל, במקום שני לא, מה שגרם לעיכוב מאוד רציני בפעולה. ובפועל המחבלים הפתיעו את הסיירת, הסיירת הייתה אמורה ללחות אחרי קרמה ולהפתיע את המחבלים בסוף הפתיעו את הסיירת. הפעולה בגדול צבאית נחשבת מוצלחת, אבל מורלית לא. מה הכוונה? הדבר הזה רק עודד את המחבלים. אגב, ערפאת כמעט נתפס שם, הוא ברח, מתארים שהוא ברח על אופנוע מחופש לאישה מהפעולה הזאת. מורלית זה לא הצליח, זה רק דרבן את המחבלים. הם תפסו מזה בתור, הם הציגו את זה כמובן כאיזשהו ניצחון. מה זה? כן, השאירו כלים בשטח, היה פעולה לא פשוטה בכלל. ובמרדפים עצמם הצחילה להתפתח תורת המרדף, גם על ידי מחת הגזרה אריה רגב וגם על ידי אלוף הפיקוד רחבם זאבי. והם בעצם, השיטה שהתפתחה הייתה קודם כל לפתח את כל מה שקשור לגששות, בסדר? היום כל חייל מכיר את פתיחת ציר, פתיחת זה, שבילי גישוש, בסדר? שביל טשטוש מה שנקרא. אז פה היו 3, לא כמו שאנחנו מכירים ברוב המקומות 1, היו פה 3 שבילי טשטוש, אחד ממש על הירדן עצמו, אחד פחות או יותר איפה שעובר כביש 90, ועוד אחד איפה שלא כל כך היה ציר אלון, אבל על התוואי של ציר אלון פחות או יותר. ובעצם גששים היו מתחילים עם כוח רודף לאתר את המחבלים לאיזה ואדי הם נכנסו. ברגע שהם קלטו לאיזה ואדי הם נכנסו, הסיקו כוחות גם לסוף הוואדי וגם לגדות למעלה, והיו מתחילים לנהל מרדף לאורך הוואדי. הבעיה שמי
מי שיפתח קצת את העיניים, יש המון המון מערות בוודיות כאן. נוצר כתופעה קרסטית של התבלות גיר, התמסמסות גיר יותר נכון. והמערות האלה היו אחד הדברים הכי קשים, כי מה שהיה קורה זה שמחבלים היו נכנסים למערות, הכוח לפעמים היה עובר אותם, לא היה רואה, והמחבלים היו תוקפים את אמצע הכוח, כל מיני דברים כאלה. כמו שאמרתי, ואדי זמור, שהיה לו רחוק, ממש אנחנו נגיע ליציאה של ואדי זמור, התחיל להתפתח שם מרדף, שמי שהשתתף פה זה גם המח"ט אריה רגב וגם גד מנלה, שהיה לדעתי אז קצין המבצעים של החטיבה. מה זה? קצין מבצעים. הם מגיעים, מתחילים את המרדף, מה שהם מאתרים, גד מנלה, אם אני זוכר נכון, מאתר את המחבלים ככה מאוד מרחוק באחת המערות, הם מתחילים לסגור עליהם, רק מה שהם לא ידעו זה שהמחבלים היו חוליה של שמונה, מה שהם לא ידעו זה שהחוליה התפצלה לכמה מערות. וברגע שהם ראו שהם פגעו באחד המחבלים במערה שהם זיהו, אריה רגב קורא להסתערות, מסתער איתו גד מנלה ועוד חייל, וממש איכשהו קורא להסתערות, מתחיל להסתער, יוצא עוד מחבל, פוגע גם באריה רגב וגם בגד מנלה, פציעות שהם מיד מתים. החייל שהסתער איתם גם נפצע מאוד קשה, אחרי זה מצליחים לחסל שם את החוליה. גנדי עצמו, אלוף פיקוד, בסדר? כל מי שהיה פה בצבא וקצת מכיר ויודע, אלוף פיקוד, השתתף בכ-120 מרדפים, בסדר? יש תיאור שאם היה לו טועה זה היה במרדף ואדי קנט, שם צביקה אופר נפל, מפקד הסיירת, שאחד המחבלים שם שנשבע מתאר שהוא רואה מישהו עם קומתה שחורה ומישהו עם קומתה אדומה. צביקה אופר היה עם הקומתה האדומה, גנדי היה עם קומתה שחורה, והוא בתור מחבל אומר, קומתה אדומה, הצנחן הוא בטח יותר בכיר, הוא יורה בו ולא ברחבעם זאב, בסדר? אלוף פיקוד מרכז. יש עוד באמת אין ספור סיפורים על התקופה הזאת, היה התלבטות מאוד גדולה, זה אחד התקופות שנפלו הכי הרבה מפקדים בדרגה בחירה. בצהל לא מכירים תקופה כזאת של כל כך הרבה מפקדים, והיה דיון ציבורי מאוד גדול על כל הנושא הזה של אחריי והמפקד תמיד בראש וכולי. יש גם איזה מכתב מאוד יפה של איזה אבא שקול לרמטכ"ל, והרמטכ"ל עונה לו, גם גנדי עצמו התייחס לזה. עוד סיפור קטן על רפול, שגם היה פה מח"ט, הוא הבין בשלב מסוים שהמנזרים עוזרים למחבלים, שהמחבלים עושים תחנות עצירה במנזרים, והוא מגיע למנזר, אם אני לא טועה, זה היה בקסר אל יהוד, באזור יריחו שם, והוא מתחפש, הוא ביחד עם עוד שני חיילים דוברי ערבית, הוא מתחפש לערבים, הוא מגיע שם למנזר והם אומרים לו שהם מחבלים שבאו לתקוף את ישראל, ושואלים אותו איפה החדר ציוד, מה שנקרא, איפה הרספייה, והוא ממש לוקח אותם, מראה להם איפה הציוד, נותן להם אוכל והכל. הם כמובן עוצרים אותו ואת אנשי המנזר. הרבה הרבה שנים אחרי זה מתואר שאותו אב מנזר, אחרי שהוא השתחרר מהכלא, הוא הסתובב במסדרונות הכנסת והוא פוגש את רפול, והוא אומר לו, אני זוכר אותך, אתה עצרת אותי לפני כך וכך שנים. ואז אותו אב מנזר אומר לרפול, זה היה לי נורא נורא מוזר שאמרת לי שהוא שיחק אותה כאילו יש לו כאב שיניים, כי הוא לא ידע ערבי טוב, ואמרת שיש לך כאב שיניים נורא נורא חזק, אבל כשהצענו לכם את האוכל אתה אכלת כמו לא יודע מה. אז זה ככה, זו בדיחה שמסתובבת, לא יודעת כמה היא אמיתית, אבל על רפול זה נשמע טוב. זהו, בגדול, בסופו של דבר אמרנו שבתקופה הראשונה ככה היה הלם, אחרי זה התחילו, מבצע קרמה גרם לאיזושהי הגברה, ואז באמת הייתה שנה של חצי מהמרדפים היו, אם אני זוכר נכון, זה היה ב-68, או 68 או 69, ואז היה שלב של דעיכה, הדעיכה הזאת קרתה בגלל הרבה דברים, המצרים התחילו לאותת לשלום עם ישראל, גם פה כל פעולות התגמול בתוך ירדן גם גרמו לאיזו דעיכה במחבלים, ואחד הדברים הכי משמעותיים שקרו פה באזור זה מה שנקרא ספטמבר השחור, מלך ירדן שמיצה את כל העניין, גם ניסו להתנקש בו,
בשלב מסוים מפעיל את המערך הצבאי שלו ופשוט שוחט את המחבלים, את כל קני המחבלים, ובתקופה הזאת זה מה שאנחנו מכירים, שהם ברחו לכיוון סוריה ולבנון, וככה בפחות, בגדול המלחמה הזאת נגמרה. עוד אנקדוטה ממש ממש קטנה על כל נושא השבילי טשטוש. בשלב מסוים המחבלים ניסו כל מיני שיטות יצירתיות איך לא יצליחו לעקוב אחריהם. אז בהתחלה הם היו הולכים אחורה, או הם היו שמים כל מיני צמר כבשים על הרגליים, ומתואר שהגששים פה בגזרה פיתחו איזשהו אלבום עם 60 סוגי סוליות ונעליים שהמחבלים משתמשים בהם, ולאט לאט הם ידעו ממש להבחין ברמה כזאת שגם אם מחבל סוחב מישהו על הגב, הם ידעו לקלוע בדיוק כמה מחבלים יש, לאיזה כיוון הם הולכים, ממש כל דבר כזה. אז איכשהו זה תרם לצהל את כל נושא הגישוש עד היום. זהו פחות או יותר, אם יש שאלות, משהו, אשמח, או הרחבות, יש פה חבר'ה שלחמו פה באותה תקופה, אני קטונתי, אבל אם יש עוד, כן. כן, אני שוב, שאלו על קו פרשת המים מזרח-מערב. יש לנו בעצם שני קווי פרשת מים. קו פרשת מים של הנגר העילי, בסדר? מה שנקרא טופוגרפיה, מה שאנחנו רואים בעיניים. אם טיפה יורדת פה, כמובן שהיא זורמת לכאן. זה בעיניים נגר העילי, שיטפונות. הנגר התחתי, צריכים לדמיין מעין נחלים שזורמים מתחת לקרקע, וזה נוצר על ידי קרקע שהיא לא חדירה למים. בדרך כלל, זה נורא נורא מפתיע תמיד שאני אספר את זה לתלמידים, אני אומר להם, איפה מים יחלחלו? בסלע קשה או בסלע רך? הנטייה הנורא מהירה לחשוב, זה קשה, מה זה קשה? זה מים לא יכולים לחדור, אבל זה ממש לא נכון. כי דווקא בסלע הקשה נוצרים הסדקים, בסדר? אז יש שכבה של קרקע, לא נרחיב עכשיו על גיאולוגיה, אבל שהיא אטומה למים. זה דווקא הדברים, הסלעים היותר רכים, כמו מה שמזכיר לנו את איך זה נקרא? חמר, בסדר? שיוצרים מזה. וזה לא משנה כמה תשפיע על זה, כמה תנועות של הקרקע, זה רק יתקפל, זה לא יסדק. אז קו פרשת המים בגדול עובר על ציר 60, אוקיי? אבל קו פרשת המים הגיאולוגי כולו, פחות או יותר, נמצא על כמה קילומטרים מערבה, אוקיי? לכיוון בית זית, סיבוב מוצא וכו'. עכשיו, רוב המים יורדים, ככל שהעננים יותר גבוהים, יש שם יותר משקעים, בסדר? באזור ירושלים, בצד המערבי שלה. אז כל המים שמחלחלים בעצם, הם לא ממשיכים לכיוון מערב, אלא הם משנים את הכיוון שלהם על קו פרשת המים הגיאולוגי, מזרחה, וזה מה שיוצר לנו פה את כל הנחלים האיתנים. במדבר יהודה ובבקע. זהו, אנחנו ככה סיימנו בערך 60% מהמסלול, פחות או יותר.